שלום, הגענו לרפת אוטוטו במושב באר טוביה לראות את הפרויקט המעניין של חברת אקוונוס. נתחיל איתך אודי, ספר לנו איך זה עובד. אחלה, בוקר טוב. אז המתקן מתחיל אחרי המפריד קש. המפריד קש היה קיים ברפת, שכל הרעיון של המתקן הוא להתממשק עם הפעילות הנוכחית של הרפת, ללא הפרעה או שינוי במתווה הפעולה של הרפת. מהמפריד הקיים אנחנו בעצם עוברים לבור. מהבור אנחנו שואבים בעזרת המשאבה הבורגית. זה בעצם החלק הרוטט, הציוד האלקטרומכני היחידי במערכת. המשאבה שואבת את המים, נכנס למכל הראשון. המכל הוא בקונפיגורציה של UASB, Upflow Anaerobic Sludge Blanket. כאשר מה שזה אומר, המים נכנסים מלמטה ועולים כלפי מעלה, פה המילה Upflow. זמן העלייה שלהם כלפי מעלה על המוצקים עובדים בעצם שני כוחות, כוח אחד זה כוח הציפה של המים כלפי מעלה, כוח השני זה כוח של המשיכה שמותח אותם כלפי מטה, ונוצרת לנו שכבת בוצה, זה השם סלאג' בלנקט, גובה של כ-2 מטר, בערך כחצי מגובה הריאקטור, מתמלא באותה שכבת בוצה. שכבת הבוצה משמש לנו לשתי תפקידים. בתפקיד הראשון היא משמשת כסנן טבעי להרחקת המוצקים מהמערכת, על מנת לעמוד בערכי המוצקים הנדרשים באיכות הקולחין, ועליה מתפתחת אוכלוסייה אנאירובית שמייצרת לנו, מפרקת את השפכים, גם את החומר האורגני שנמצא במים וגם את החומר האורגני המומס, ומייצרת גז מתאן. הריאקטור הזה מתוכנן ליום שהייה בספיקת הקיץ של המערכת, כלומר בחורף יש לנו זמן שהיה יותר ארוך, מה שמפצה על הירידה בפעילות הביולוגית ועל ידי הטמפרטורות היותר נמוכות. ובעצם המים עולים למעלה, גולשים לשוקת שאנחנו רואים למעלה, גולשים דרך תיבת החלוקה, פה, מגיעים לתיבת החלוקה, מתיבת החלוקה הם יורדים שוב למטה לקרקעי הריאקטור השני. גם בריאקטור השני ההזנה היא מלמטה. כן, המכל השני עובד באותה קונפיגורציה, גם כן ב-UASB, כאשר מה שהוא מטפל זה בעצם בתוצרים של המכל הראשון. מהמכל השני יש לנו בסוף שקוע סופי, שנועד לתפוס איזה שהם מוצקים שעברו את המערכת, ומשם יש לנו גלישה לקולחים. הקולחים צלולים, ריכוז חומר אורגני נמוך, ריח מבריח. מה שמעיד שאין הרבה, שלא נשאר הרבה חומר אורגני שמייצר ריח. מה נפח המתקנים? המתקן תוכנן ל-35 קוב שפכים ביום, שהוא 24 שעות לכל אחד מהמכלים, זאת אומרת 35 קוב במתקן הראשון ו-35 קוב בריאקטור השני. המתקן מתוכנן כדי לטפל עם זמני שהייה של 24 שעות לפי הספיקה של כל רפת. ולהכפיל את כמות השפכים אני צריך להוסיף עוד מכלים. זאת אומרת, המערכת יכולה להיות בקלות מאוד מודולרית לרפתות שחושבות להכניס עוד רפתות, לקנות עוד מכסות. כל המערכת בנויה מחלקים פלסטיים, משהו שאין בעיות של קורוזיה, מינימום של התחזוקה. למרות שרוב המוצקים מתפרקים, עדיין יש לנו איזושהי הצטברות של מוצקים אינרטיים שצריך לפנות אותם. איך בדיוק זה מתבצע? אנחנו מגיעים עם הקף, אנחנו נעמדים עם הקף, פותחים את הברזים, מוציאים משלושת המאכלים פה משהו באזור של 150 ליטר, ואני מחזיר את זה חזרה לבור פשוט. אתה מרוצה מהמערכת? נכון להיום, המערכת עובדת עוד מעט כמעט חצי שנה, אני מאוד מרוצה, אני רואה שהיא פשוטה, ונכון להיום זה מוכיח את עצמו. אתה חושב שהמערכת הזאת תביא את השלום במזרח התיכון? בוא לא ניכנס לזה פה. תודה.